בשנתיים האחרונות קרה משהו חדש. ארגון עובדים שאף פעם לא אורגנו, מאבטחים, מלצרים. הוקם גם ארגון עובדים כללי חדש, כוח לעובדים, ארגון דמוקרטי. מדוע הוקם הארגון? מדוע היה צורך בארגון אלטרנטיבי להסתדרות? במרבית המקומות מאבטחים עושים שכר של שכר מינימום, 19 שקלים וקצת, כשבפועל הם מקבלים פחות מזה, כי תמיד הרבה חברות נוהגות ככה לקצץ להם בשכר. אני עובד כבר 3.5 שנים באבטחה, רק לפני חודשיים התחלתי לקבל פנסיה, וזה הכל בזכות ההתאגדות שלנו כאן, בזכות הוועד. תראו, מדברים הרבה על התעוררות של התארגנות עובדים בשנתיים האחרונות. ההתעוררות הזאת, בוא נגיד, יוזמה או התחילה מהשולחן הזה. במטרה להביא באמת לשינוי משמעותי במעמד העובדים ובזכויות העובדים, ואני מדבר בעיקר על עובדים עניים במשק או על עובדים בצורות העסקה הפוגעניות, אם זה עובדי קבלן, עובדי חברות כוח אדם. אנחנו עובדים, אבל יש לנו שני גופים שאחראים עלינו, גם התמ"ת וגם הרשות. ולא יכול להיות שאנחנו נקראות עצמאיות, שמשלמות ביטוח לאומי, הכל עלינו, ואנחנו אפילו לא מצליחות להגיע לשכר מינימום. חברה שלי, רחל אברהם, דיברה עם איני מההסתדרות. הוא אמר, כן. איני? הגיעה לדבר עם איני? כן, הגענו. אין מקום שלא הגענו. אין מקום שלא הגענו, וכולם סגרו לנו את הדלתות. ניסינו כאן בקליניקה לראות באמת מה הדרכים הכי יעילות. ראינו שיש יעילות מסוימת בקו הזה של הידיינות בבתי משפט, יש יעילות מסוימת בקו של חקיקה, ועדיין היה משהו מאוד מאוד חסר. ולאט לאט מדבר לדבר הגעתי לנושא הזה של התארגנות עובדים. בשנות ה-80, כ-85% מכלל העובדים בארץ היו מאורגנים. אבל כיום, רק שליש מהם מאורגנים. לא הייתה שום פעילות לארגון עובדים בלתי מאוגדים, וחשנו שהנושא הזה הוא בוואקום מוחלט. מוחלט. ברקו מוחלט, זה אומר כנראה שההסתדרות לא עושה את התפקיד שלה בעניין הזה, זאת אומרת, לא הולכת ובאופן יזום, באופן מתוכנן ומסודר ושיטתי, מציעה סיוע על מנת לארגן עובדים בלתי מאורגנים. יש כמה בעיות. בעיה ראשונה, שלדעתי אחת המדאיגות ביותר, זה שהם גונבים לנו את הטיפים. הם לוקחים את כל הכסף לעצמם, והם באופן שרירותי מחליטים מי מקבל מה. המנהלים מקבלים טיפים שלנו, טבחים מקבלים את הטיפים שלנו, הבעלים מקבלים את הטיפים שלנו. חוץ מזה, הם לא משלמים לנו כמו שצריך נסיעות ושעות שבת. הם מנצלים אותנו. תגיד, אני רוצה להתארגן. איך אני עושה את זה בדיוק? למי אני פונה? מה הזכויות שלי? איך מארגנים ועד? מה זה ועד? יש אפס מודעות בנושא הזה. בוודאי לפני שנתיים, היום זה קצת משתפר, אבל עדיין קבוצה כזאת צריכה את הליווי ולא היה את הליווי. ב-2005 הוקמה המכללה הכלכלית-חברתית, שבין הקורסים שהיא מעבירה, יש קורס לארגון עובדים. לטעמי, בזבוז זמן, אני מהניסיון שלי, ויש לי הרבה ניסיון בזה, אני אומר לך שזה לא דבר נרכש. זאת אומרת, זה לא איזה משהו שאתה בא ואתה לומד באוניברסיטה, אבל אתה הולך ונרשם אצל המעסיק, אני מקים ועד. זה לא עובד ככה. אנחנו מדי סמסטר מפוטרים. אנחנו מפוטרים לא בגלל שלא מרוצים מאיתנו, אנחנו מפוטרים בתור עניין מוסדי שמובנה בעצם ההעסקה. זה אומר שאין לנו שום רציפות בתנאי ההעסקה, לא בתנאים הסוציאליים, לא בביטחון התעסוקתי, וכמובן שלא בוודק. כשאיתי ספירסקי עושה לעצמו ארגון וכאלה, עם כל הכבוד, זה משהו, זה גרגר בחוף הים. אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה כי המחשבה הזאת שניתן מול הדברים, מול הדבר הגדול הזה שנקרא ממשלה ומעסיקים שהם מאוחדים ויש להם מכונות משומנות ומקצועיים לעשות כל מיני דברים בצורה כל כך פרוזאית באיזה לשכה באוניברסיטה, זה סוג מסוים של תמימות, זה נאיביות. זה נאיביות שהיא טובה, זה טוב שיש דבר כזה, אני לא אומר שזה לא, אבל שוב, זה נאיביות. זה מאוד קל להם לדבר, לפעמים הם אומרים, למה הסכמתם לזה? זה הדבר עם זה, הסתדרות הסכימה, הסתדרות פחד את העובדים, ההסתדרות הזה. עכשיו שוב, מדברים פה אנשים שמעולם לא ישבו מול מעסיקים וניהלו מסע ומתן. אני לא חושב שארגון כזה צריך לתפוס את המקום של ההסתדרות או להחליף את ההסתדרות. אני חושב שארגון כזה יכול לשנות את שוק העבודה לטובה. בלי שום קשר להסתדרות בכלל.
במקביל זה יכול גם להשפיע על ההסתדרות כדי שתיכנס חזק יותר למקום שכוח לעובדים נכנס בו, ואולי בסוף לייתר את הפעילות של כוח לעובדים גם יכול להיות. אם זה יקרה בצורה אמיתית ומלאה, אני מבחינתי זה משהו שאני רוצה. אבל פשוט נסתכל גם על המציאות. בישראל, כ10% מהעובדים במשק הם עובדי חברות קבלן. הם מקבלים רק כ60% מהשכר הממוצע במשק, ולפעמים לא מקבלים את מה שמגיע להם. מעסיקים הם לא איזשהו, יודעת, זה לא נוטים להתייחס אליהם כאיזה שהם מפלצות, זה לא ככה. יש להם אינטרסים, נכון, האינטרסים לא תמיד זהים לאינטרסים של העובדים, נכון, אוקיי. ובכל זאת יש אינטרס משותף, אחד, הצלחת העסק, והצלחת העסק זה גם עובדים, ומעסיקים גם רוצים לפעמים לתת יותר, כי הוא צריך לתת יותר, אם יש לו עובדים טובים, שמביאים לו גם רווחים, הוא גם נותן. צריך לזכור שבסך הכל אנחנו איזשהו, הסיפור הזה של השנתיים האחרונות זה איזשהו נקודת אור אופטימית בתוך מהלך שהוא לטעמי ברובו חשוך, והמהלך הוא הפרטה הולכת וגוברת של שוק העבודה הישראלי, ופיצול הולך וגובר, ובהתאם לזה החלשה הולכת וגוברת של כוח המיקוח של העובדים, הולך ונהיה נמוך, הולך ונהיה חסר עונים חלוטין מול כוחות ההון. כך שזאת איזשהו סוג של תקווה קטנה שהיא תנסה לאזן את כל הסיפור הזה, אבל אני לא באמת חושב שהיא יכולה, לפחות במצב של היום, להפוך את הפירמידה, אבל הלוואי, באמת, זה חזון, באמת צריך.